למה אתם באים אחריי? אני לא אוהבים אותך! אוהבים אותך! מה? איפה אתם מכירים אותי בכלל? אתה יודע, פילוסופיה? קצת. קצת או הרבה? תלוי במה, אני יודע חוקי טבע. חוקי טבע. תוכיח לי איך העץ הזה נברא. יש בורא לעולם, אבל העץ הזה מישהו שתל אותו. לא, אבל מאיפה הגרגירים? שקט, תשאל את השאלה. תמיד יש מה שקדם למה שקדם, ומה שקדם לראשית זה הבורא. כמה זמן העולם חי? אני קדם לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. מה זה? לא יודע. לא מעניין אותי, ולא אין בזה נפקא מינה. לא יודע. זה לא מעניין אותי. אומרים מיליוני שנים. לא מעניין אותי. אתה מאמין לדינוזאורים? מראים את זה, אני לא מאמין שהעצמות יכולות להחזיק מעמד כל כך הרבה זמן. אבל אתה מאמין בהם, זה כולם אומרים. המטרה בחיים היא ליישם חוכמת חיים בכל האופנים, שלא ימותו. פשוט מאוד שלא ימותו. מה המטרה שאתה מסתובב? למה אתה עושה את זה? למה אני מסתובב פה? אני בדרך להכנות. בוא הלכת פעמיים, הייתי צריך. אתמול? פעם אחת, היום פעמיים. נכון. יש לך זיכרון טוב, אתם ממש עוקבים אחריי. מה זכיתי? אני לא אוהבים אותך, שמה, זה לא יפה. ככה לנטוש איש. לא, לא משכנע, לא משכנע. אומרים שהעולם קיים מיליוני שנים, נכון? לא, אותי זה לא מעניין, כי זה לא משנה. אתה יודע מה כן משנה לי? למה משה רבנו כתב ביום השמיני ימול בשר עורלתו, ולך אומרים לחתוך את הבשר. זה משנה לי, זה מאוד משנה לי. אבל זה לא משה, זה אברהם. על ציפורה יש את משה, כתוב ותיקח צור ותכרות את עורלת בנה. אתה מאמין באלוהים? שנייה אחת, כתוב על ציפורה יש את משה, ותיקח צור ותכרות את עורלת בנה. מה זה ותכרות את עורלת בנה? למה לך, הוא לא אומר, ביום השמיני, יכרות את בשר עורלתו? למה לא? זאת אומרת שאת משה רבנו אי אפשר להאשים בפשע הזה שעושים היום. אי אפשר להאשים אותו. משה רבנו לא אמר את זה. אבל הוא נולד מעול. אבל מה? הוא אמר ביום השמיני, ימול בשר עורלתו? הוא לא אמר יחתוך, הוא לא אמר יכרות. את משה רבנו אי אפשר להאשים בפשע הזה. אבל זה לא משה, זה אברהם. אם אלוהים קבע שזה כואב ומאבד דם, זה פשוט מאוד, לא אני קבעתי את זה. ומשה רבנו לא כתב יכרות בשר עורלתו ולא כתב יחתוך. לא נכון להאשים את משה רבנו בפשע הזה, נקודה. הוא מאמין באלוהים, סתם שאלה. אני יודע שיש אלוהים, אני יכול להוכיח לך בצורה מאוד פשוטה שיש אלוהים. אתה מאמין? אני יודע, מאמין זה שאתה לא יודע להוכיח. מאמין זה שאתה לא יודע להוכיח. אני יכול להוכיח לך חד וחלק שיש אלוהים. מה לא המקום? איזה שטויות, איזה שטויות אמרתי, מה לא אמת במה שאמרתי? יופי שבאת, אז בואי תגידי, מה תגידי, תוכיחי, אם שטויות תוכיחי, מה הבעיה, אני במקום מתקן. אני לא רוצה לפתח איתך שיחה, לא מתאים לי, אני לא ברמה. אז למה באת אם את לא רוצה לפתח איתי שיחה? אני לא חושבת שמתאים שהילדים שאני עם
נמצאים בו, אתה צריך... לא אני פניתי, לא אני פניתי אליהם בכלל. אתה גדול מדי, אני יכול להוכיח אותו אלף פעם. בוא תוכיח, מה הבעיה? אין מה להוכיח אותך. אין לכם מה לדבר עם אנשים. מה הבעיה? הם פנו אליי, לא אני פניתי אליהם. מה אני וזה לכו הביתה, שלום. הביתה! אתה לא צריך לפטפט עם אנשים זרים. לא הייתי אומר שזרים, אם הייתם יודעים להוכיח לא הייתם מפחדים. ילדים, פעם ילדים קטנים ידעו להוכיח את האמת. אם הייתי טועה בואי תוכיחי במה טעיתי. סימן שאת טועה. לא, אני לא פתחת איתך. אני פשוט מאוד יודע להוכיח. שלום, הביתה גם אתה. אז הוכחת מה צריך. ואז אתה, אף אחד לא יכול לערער אותך. אם אתה יודע להוכיח, אני לא פוחד לדבר עם אף אחד. אפילו עם ערב רב אין לי בעיה לדבר. אין לי בעיה לדבר, אז למה? כי אני לא פוחד שהוא יערער אותי. הוא יערער אותך. הוא לא יכול. הוא לא יכול. אפילו הלכתי אפילו לערכים. לא יכל להתמודד איתי. לא הצליח להתמודד איתי. יאללה, לך לאבא שלך. בוא, בבקשה. יאללה, לך הביתה. בוא, יאללה, בוא. חנינה, לכו הביתה. על מה התפסו? יאללה, קדימה. תעזרו, תנו לו לדבר עם העצים קצת. בוא. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם ניסיון חיי, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש. בוא, תקפיץ אותי!